כן. היום בסייעתא דשמיא אנחנו נמצאים בערב תשעה באב, ערב יום תשועה באב, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו קצת מעניין סעודה מפסקת והטעם הפנימי שבה. ראשית כל נדון היום בשיעור האם חובה לאכול בסעודה מפסקת. שתיים, מה הטעם שחכמים תקנו לאכול את הסעודה הזו? שלוש, האם בכלל יש מצווה לאכול בסעודה הזו? ארבע, מהי ההנהגה הראויה ומה נכון לאכול מבחינת ההלכה? ומה על פי מידת חסידות, איך להתנהג בסעודה המפסקת? אז האמת שזה דבר מאוד מפליא, והרבה לא יודעים, אבל תדעו שיש מחלוקת ברבותינו הפוסקים. האם יש מצווה לאכול בכלל בסעודה מפסקת, או שסעודה מפסקת זה רשות? אנחנו יודעים, דברי הגמרא במסכת ברכות בדף ח' עמוד ב', כל אוכל שותה בתשיעי כאילו יטענה תשיעי מעשירי, אבל זה נאמר לגבי ערב יום הכיפורים. אדם שאוכל בערב יום כיפור, אז זה נחשב כאילו יטענה יומיים. האם כמו שרבותינו אמרו לגבי צום של יום כיפור שהוא מדאורייתא, אותו דבר יגידו חכמים גם לגבי סעודה מפסקת של ערב תשעה באב או לא? אז האמת שדנו בזה האחרונים ביניהם, מערם חגיז בשאלות ותשובות הלשות הלקט בחלק בית סימן קוף למדעי, והגאון האדרת בספר עובר אורח בסימן רש עין גימל. הגאון בעל שאלות ותשובות הלקט, הוא רוצה להגיד מהלך מאוד מעניין, כמו שרבותינו אמרו כל האוכל ושוטה בתשיעי לגבי ערב יום הכיפורים, אז כך כאילו יטענה תשיעי ועשירי, אותו דבר גם לגבי ערב תשעה באב. רק לגבי ערב תשעה באב הוא אומר לשון דומה, כל האוכל ושוטה בשמיני כאילו יטענה שמיני ותשיעי. עכשיו זה דבר מאוד מעניין לך שלעצמו, ותכף נסביר מה ההבנה בו, אבל אני במקומו הייתי אומר כל האוכל ושוטה בשמיני כאילו יטענה תשיעי ועשירי, כיוון שרובו של אחד נשרף בעשירי, כדברי הגמרא במסכת תענית בדף חפתת עמוד א', אז הייתי אומר שהאכילה שאדם אוכל בסעודה מפסקת ביום השמיני, אז זה נחשב לו כאילו יתענה לתשיעי ועשירי, כי התענית האמיתית הייתה צריכה להיות, אומרת הגמרא, בעשירי. על כל פנים, בשוט הלקט שם בחלק בית סימן קוף למדעי, אז הוא ראשית מזכיר את דברי הירושלמי, שהירושלמי כותב במסכת תענית, כלשון הירושלמי, מסכת תעניות, בפרק ד' הלכה ו', הירושלמי אומר כך, רב מן דהבה אכיל כל צורכה, צבע פיסתה בקיטמה ואומר, זו סעודה תשעה באב, לקיים מה שנאמר ויגרס בחצץ שיני. טוב, כתוב בירושלמי, הנהגה של רב האמורה, שכשהיה אוכל בסעודה מפסקת בערב תשעה באב, הוא היה אומר, זו סעודה תשעה באב, וסוג המאכל שלו היה, שלוקח פת יבשה, שם עליה אפר וככה אוכל. זכר למה שכתוב בפסוק באחד פרק ג', כמו שאמרנו מקודם, והגרס בחצץ שיניים. טוב, הנודע ביהודה, הגאון רבי חזקאל לנדו, כשהספיד אותו תלמידו רבי אלעזר פלקלס, הוא הספיד אותו אחד השבחים שהוא אמר על הנודע ביהודה, שמי י"ז בתמוז הוא לא אכל דבר חי, ומי ראש חודש מנחם אב, הוא היה אוכל רק פת עם אפר. לא רק בסעודה מפסקת, כמו שהגמרא אומרת על רב, אלא היה אוכל כל התשעה ימים האלה. כמובן, חוץ משבת, היה אוכל פת עם אפר. זה גדולתו של הנודע ביהודה. זאת אומרת, הוא חש את צער החורבן. החתם סופר, סעודה מפסקת, אמרנו, לוקח את הפת שלו, מטביל את זה בדמעות, שהוא בחר באמירת התיקון חצות, וזה מה שהוא היה אוכל בערב תשעה באב. אבל כאן בירושלמי כתוב, ומרן בית יוסף הביא את זה בסימן תו קופנון בית, שכשהיה רב לוקח את הפת עם האפר בערב תשעה באב, הוא היה אומר, זו סעודת תשעה באב. מה הפירוש שהוא היה אומר, זו סעודת תשעה באב? זה לא סעודה של תשעה באב, זה סעודה של ערב תשעה באב. תמוע, מה הרב אומר זו סעודת תשעה באב? אם הוא היה אומר זו סעודה בשביל תשעה באב, נו הייתי מבין,
אבל הוא לא אמר זו סעודה בשביל תשעה באב, אלא מה הוא היה אומר? זו סעודה תשעה באב זכר לנאמר בך ויגרס בחצץ. אם זה זכר לויגרס בחצץ, אז זה זכר לסעודה של תשעה באב. איזה סעודה? על איזה סעודה אנחנו מדברים בתשעה באב? אז תכף נראה שהסעודה של תשעה, של ערב תשעה באב, היא בעצם באה במקום סעודה של תשעה באב. או נלך לפי מהלך אחד שנראה עוד מעט בעזרת השם, כנגד מה שהאויבים שלנו אכלו בשר ושתו יין במקום המקדש, בתשעה באב במקום החורבן. או שנלך במהלך בכלל חדש, שסעודה של תשעה באב זה בשביל שמירת הגוף. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה וביקש שאנחנו נשמור עליה. כמו שהרמב״ם כותב בהלכות שבת, הרמב״ם אומר, תביא לי את הרמב״ם פה בבקשה, תודה. הרמב״ם אומר בהלכות שבת, יש לשון ברמב״ם בפרק ב', הרמב״ם אומר שכשהתורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, כל משפטי התורה, אתם זוכרים את הלשון ברמב״ם, זה חסד ורחמים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה שם בהלכות של, של פיקוח נפש, בפרק ב' הלכה ג', הלמדת שאין משפטי התורה נקמה בעולם, אלא רחמים וחסד ושלום בעולם. הקדוש ברוך הוא, באו התורה, באו רבותינו בתוספתא בתענית פרק ג', אמרו לנו, תתענה ביום תשעה באב. גמרא, תענית כזאת. או, הנה פה, הבאת לי כבר. הגמרא, יש תוספתא. מה כתוב בתוספתא? לומדים בבלי, לומדים ירושלמי, לומדים גם תוספתא. כתוב בתוספתא, בסוף תענית, בפרק ג', שאדם מתענה ביום תשעה באב, נכון? הצום הזה שאנחנו צמים אותו מדברי סופרים שכבר נזכר בנביא, הצום הרביעי והצום החמישי. עכשיו זה הצום החמישי. אז כתוב בתוספתא, יש של עוז ועדה? יש? אין פה? אה? בסדר. אז כתוב בתוספתא פה בתענית, שנייה אחת, הנה, רגע, כתוב בתוספתא שאדם הוא מתענה בתשעי, אז הוא, יש לו שכר גדול מאוד. הוא יזכה לנחת בעולם הבא. גם בעולם הזה, אדם שהוא מתענה, הוא מקבל גם פה בעולם הזה, וגם בעולם הבא. תראה איך הוא זריז, תראה, הנה, הנה, אין כמותך בעולם. לא יודע על מה איך זכינו בך. הנה, הרן, מרדכי, אחרי זה יבוא לנו תוספתא גם. זה נעלם לנו פה. תראה איך נעלם. על כל דבר נעלם יביא אלוהים למשפט. תאר ליבנו לעובר הראש מהרשה מלכות מפרשים ערן, עריף נו, תאר, אתה תוסף את הראש תאר של העולם, תאר לנו את העיניים פה, הנה, מצאנו את זה מסעתה לשמע, הנה זה, פה תראה אני קורא לכם תוספתא בסוף פרק ג' של מסכת תענית אותן ימים עתידים להיות ימים טובים לישראל שנאמר כה אמר השם צום הרביעי וכו' וכל המתאבלים עליה בעולם הזה שמחים הם עימה לעולם הבא מי שמתאבל בעולם הזה ביום תשעה באב הוא יזכה להיות שמח לעולם הבא שנאמר שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה בבלי כתוב בתענית בדף למד עמוד ב' זוכה ורואה בשמחתה אבל בתוספתא כתוב וכל המתאבלים עליה בעולם הזה שמחים הם עימה לעולם הבא בעולם הבא הם ישמחו והריטב"א כותב במסכת תענית דף למד עמוד ב' על דברי הגמרא כל האוכל ושותה בשר כל האוכל בשר בערב בתשעה באב ושותה יין בתשעה באב כותב רש"י מה הכוונה בתשעה באב הכוונה בסעודה מפסקת, בסעודה שמפסיק בה, עליו נאמר, ותהי עוונותם חקוקים על עצמותם, ומרן הבית יוסף העתיק את זה בתו קנ"ד לסעיף כ"ה, כותב הריטב"א, לא יזכה לקום בתחיית המתים. מי שאוכל בשר בסעודה מפסקת,
או שותה יין בסעודה מפסקת, לא יזכה לקום בתחיית המתים. כך כותב הריטב"א, תראה מה. אז מי שמתאבל, מי שעושה סעודה מפסקת כהלכתה, כרצון השם יתברך, אז הוא יזכה להיות ראשון בתחיית המתים, כיוון שהוא ציפה לגאולה. עוד מעט נראה שהסעודה המפסקת זה או בשביל, אמרנו, זכר למה שהיו אוכלים במקדש, אומות העולם, או זכר למה, או זכר למה שאנחנו בעצם כמו אבלים שמתאבלים. אדם שהוא מתאבל, כשהוא חוזר מהלוויה בר מינן, עושים לו סעודת הבראה, סימן שיניים ח'. מה הוא אוכל בסעודת הבראה? מביאים לו פת, מביאים לו בצה. אותו דבר גם סעודה מפסקת, מרן כותב את קנ"ב, אוכל או בצה או עדשים כמנהג האבלים, כמו שכתוב בבבא בתרא דף ט"ז עמוד ב. הרי שהלקט בעצם מביא שלמה אוכלים סעודה מפסקת בערב תשעה באב, אומר, כתוב בירושלמי, שרב היה אוכל בסעודה הזו. מה אוכל אמרנו בסעודה? אוכל פת עם אפר. עכשיו, פשטות הירושלמי שזה היה בערב תשעה באב. יש גרסאות ברבותינו הקדמונים, כמו שהובא בספר סדר הדורות, יוחסין ועוד כמה מפרשים, שאחד מעשרה מילה, אחד מהעשר דברים שהיה נוהג במידת חסידות האמורה רב, שכל השנה כשהוא היה אוכל, אחרי כל הסעודות, אפילו בשר והכל, בסוף, לפני מים אחרונים, הוא לוקח פת עם אפר, זכר לחורבן. אומר הגאון רבנו יוסף חיים הבן יהוידע, במסכת סנהדרין דף מ"ז עמוד ב', אומר, אם כך נוכל להבין דבר נפלא מאוד. הגמרא מספרת במסכת סנהדרין שיש שם סוגיה, האם מותר ליהנות מתשמישי המת? למשל, עפר שהמת קבור בו, האם מותר להשתמש בעפר הזה או לא? הגמרא מספרת שאחרי שרב נפטר, האמורה רב, שמו עליו את העפר, כמו כל מת, כן? עשו עליו גל של עפר ואבנים, וכל מי שהיה לו חולי קדחת ביום הראשון, אם תיקח מהעפר של האמורה רב, מהקברו, תשים את זה על עצמך, מיד אותו חולה מתרפא. ככה הגמרא מספרת. קברי דרב, הרו שקלה מיני עפר, היו לוקחים מהקבר של רב עפר לאישתה בת יומה. אישתה זה אש, קדחת, ביום הראשון לוקחים. באו לפני רב, עטו, אמרו ללשמואל, הרי העפר אסור בהנאה, למה? כי זה משמשי המת. משמשי המת אסורים בהנאה. אז איך הם משתמשים בו לרפואה? שמואל אמר להם, יאות עבדים, הם עושים בסדר. למה? עפר זה חלק מהקרקע, וקרקע עולם אינה נאסרת. קרקע היא לא יכולה להיאסר. והוא מביא להם אחר כך ראיה מיושיהו המלך, כתוב והשלך את עפרה על קבר בני העם, מביא להם ראיה שאין איסור לקחת מעפר של מת. זה כמו שהרבה הולכים לקבר האור החיים הקדוש, ידוע הסגולה בירושלים, מורבי שמע את זה מפי הרב בולטוך, לקחת אבן מקברו של האור החיים, להשים את זה ולהיות שמע, לקרוא תהילים משהו, ואז להגיד, רבנו האור החיים הקדוש, אני לוקח את האבן הזו עד שהבן שלי יתחתן, עד שהבת שלי תתחתן, עד שאני אתחתן, ואני אחזיר את זה בעזרת שם השם יתחתנו. והרבה עשו ככה, והועילה בידם, והדבר הזה הועיל להם. איך לוקחים עפר? הרי לכאורה זה תשמישי המת. אלא אומרת הגמרא בסנהדרין מ"ז עמוד ב', שעפר המת, לא אין בו בעיה. למה? זה קרקע. קרקע לא נאסרת. אומר הבן איש חי, מה הטעם שמצינו שרב האמורה, מי שהיה לוקח עפר מקברו, היה מתרפא? אומר רבנו יוסף חיים, שים לב, מה למדנו מקודם בירושלמי בפרק ד' הלכה ו', שבערב תשעה באב היה רב לוקח את הלחם עם אפר מטביל אותו, ואומר, הרי זו סעודת תשעה באב.
אומר הבן איש חי, וכתוב בעשרה מיני חסידויות שהיה נוהג בהם רב, ובכללם דאמר שאכל כל, דאחר שאכל כל מטעמים שבעולם, גם בסעודת מצווה, אחרי שאכל כל המטעמים, תרנגולת, ממולאים, מה שהביא לו, היה אוכל עפר לקיים מה שנאמר, ויגרס בחצת שיניים. ונראה, שהיה עושה כן תמיד בכל ימות השנה אחר כל אכילתו, ולא רק בערב תשעה באב בלבד. וכתב רבנו חיים ויטל, איפה? בשער הגלגולים בהקדמה כף ב', הדומם הוא עפר והוא לא נאכל. ועם כל זה, איך יהיה עילוי לדומם? לפעמים על החסה נשאר קצת עפר. לפעמים המלפפון, נדבק בו איזה משהו, לא שמת לב. ועם כל זה, לפעמים אוכל אדם פרי או ירק שיש בו מעט עפר, ובזה נברר מן הדומם. אומר רבן איש חי, רבנו יוסף חיים, ובזה למדנו טעם נכון, שזכה רב להפריד החולי מגוף האדם בעפרו. איך היה רב גורם שמהקבר שלו, מהעפר של קברו, הוא היה מרפא אנשים? בזכות אותה חסידות שהוא היה אוכל עפר, באכילתו היה לוקח לחם ומטבל אותו באפר, ואומר זה זכר למאגרס בחצת שיניי, לכן הוא זכה גם כן לרפות את האנשים. הרק הוא כותב עוד מהלך, ולמה דווקא מסיר קדחת ואש וכל זה. אבל למדנו בבן איש חי הזה דבר נפלא מאוד, שבזכות סעודה מפסקת, גם אם נלך לפי הגרסה רק שלנו, של סעודה מפסקת שככה היה אוכל, בזכות סעודה מפסקת שהוא היה מתאבל על חורבן בית המקדש ואוכל רק פת עם אפר, הוא הועיל שאחרי המאה ועשרים שלו, מי שבא לקברו של רב ולוקח משם עפר, מניח את זה על אותו האדם החולה, אותו היום שהוא חלה ביום הראשון, מועיל לו להתרפות. אתה יודע איזה דבר זה? למה? כי הוא התאבל על החורבן. אם אדם התאבל על החורבן, הוא יכול להועיל לרפות את האנשים לא רק בחיי חיותו, אלא גם אחרי המאה ועשרים שלו. היה בחברון, היה מקובל עצום, מהחבורה שלמדה עם הגאון החסיד, הרב אליהו מני עליו השלום. קראו לו חכם ניסים עני. הוא היה מגדולי תלמידיו של הזיו חצדק. הוא היה מקובל עצום, יצא ממנו לא מזמן, לפני כמה שנים, כתבי יד שלו על הקבלה, משהו פלא פלאות, היה מקובל עצום. פעם היה לו כאבי עיניים גדולים מאוד, והוא בא לפני הרב אליהו מני ואמר לו, כבוד הרב, הם לומדים חבורה ביחד, אני יודע שבכוחך בעזרת שם לרפות אותי, הלאה, תן לי סגולה לרפואה, כאבי עיניים, לא יכול ללמוד. אמר לו, טוב, תבוא מחר. למחרת הוא בא, הביא לו שם איזה בקבוקון, אמר לו, קח את הטיפות האלה, שים לך על העיניים, בעזרת שם זה מתרפא. טוב. והנה, הוא חיכה, מתי עברו הטיפות? למחרת הוא בא, לקח ממנו את הבקבוקון, אמר לו, תמרח את זה עליך, יהיה לך רפואה בעזרת שם. לקח את הכל, שם עליו כמה טיפות, מתחיל לראות, הרבה הרבה יותר טוב. בקיצור, היה לו חולי כבד בעיניים, אמר, אין, אני לא שם טיפות, אני לוקח את הכל שופך עליי. שופך עליי מצד ימין, מצד שמאל, פתאום ששש. רואה, הכל בהיר, הכל נהיר, כמעט היה עיוור. אנשים רואים אותו, ידעו, בקושי רואה, פתאום, הרואה, מכיר, מולו מה? יש טיפות פלא. באיזה בית מרקחת? אני לא יודע, זה מהרב. הוא בא לרב, אמר לו, כבוד הרב, אנשים רוצים. אמר לו, מה אתה חושב? מאיפה בית מרקחת הזאת? זה מהדמעות שבכיתי בתיקון חצות בלילה, מילאתי כוס, הבאתי לך, שמתי לך בבקבוקון. עובר שותלקת, כותב, אז רואים הירושלמי הזה שסעודה מפסקת, בעצם יש בה מצווה. כי מה הוא היה אומר? זו סעודה תשעה באב. אם לא היה מצווה, הוא לא היה קורא לזה זו סעודה תשעה באב. מוסיף שוט הלקט וכותב, ועוד דאיקרא מועד. מה כתוב? קרה עליי מועד לשבור בחוריי. אתה בערב תשעה באב כבר לא אומר נפילת אפיים אחרי חצות היום,
אף על פי שתיקון חצות אנחנו כן אומרים, אבל וידוי כבר לא אומרים. למה? ערב תשעה באב כבר זה נקרא מועד. ככה מרן כותב בסוף סימן תקוף נון ב', אומר שוט הלקט, ממילא אם זה נקרא מועד יהפכהו הקדוש ברוך הוא ליום טוב, והרי אי אפשר הרי לאכול בתשעה באב. למה? כיוון שזה יום של צום, אז אתה מקדים את הסעודה של תשעה באב של המועד, אתה מקדים אותו לערב תשעה באב. וכיוון שאי אפשר לאכול בתשעה באב, יש לאכול בכניסתו מאכל אבלים, מה שהיה ראוי לעשות בתשעה באב עצמו, אם לא היה התענית. ואז על זה הוא אומר, כמו שבערב כיפור, כשאתה אוכל זה נחשב לך כאילו התענית יומיים, גם ביום תשעה באב עצמו, כשאתה, וכן גבי תשעה באב, שהוא יום ענות נפשנו, להתאבל על חורבן בית מקדשנו, ואי אפשר להתקיים בלא שיוכל האדם. ואם לא היו גוזרים תענית תשעה באב, היה ראוי בו לאכול תמרורים. וכיוון שצריך להתענות בו ואין היכולת לקבלו בלא אכילה, ראוי הוא שיעשנה כמו שהיה ראוי לעשות תשעה באב עצמו, והאבלה כאילו התאבל שמיני ותשיעי. מפורש בדברי הלקט, בחלק ב' סימן קוף למדי, שיש קצת מצווה לאכול בערב תשעה באב, בפרט בסעודה המפסקת. ולמה? לא בגלל שצריך לשמור על הגוף שלך, אלא בגלל שזה סעודה ומאכל של אבלים. במקום סעודת אבלים של תשעה באב, אתה אוכל את זה בערב תשעה באב, והוא מוסיף גם, כיוון שזה יקרה מועד, אז אתה מקדים את המועד. בא הגאון האדרת ואומר, תשמע, בכל התורה כולה, כמו שהבאנו את הרמב״ם בהלכות שבת פרק ב' הלכה ג', התורה ניתנה לנו בשביל חסד ורחמים. התורה זה לא נקמה. גם כאשר חטאנו אבינו ופשענו, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אומרים רבותינו, אתם צריכים לעשות תענית בתשעה באב, אבל אתם צריכים לשמור על עצמכם. בשביל שאתם צריכים לשמור על עצמכם, אתם צריכים להכין את עצמכם בערב תשעה באב לאכול ולשתות. כך כותב הגאון האדרת בסימן רשעין ג' בספרו עובר אורח. שכמו שיש מצווה לאכול בערב יום הכיפורים, כך יש מצווה לאכול מדרבנן בערב תשעה באב. אתם יודעים שהחתם סופר כותב שהקינות והבכי והמספד בתשעה באב זה מדאורייתא. כך כותב החתם סופר. הוא אומר למה? קל וחומר בכל אחיכם נבכו את השרפה אשר שרף השם. כשמתו נדב ואביהו, התורה אומרת, כל אחיכם נבכו את השרפה אשר שרף השם. הרי שהיה מצווה מהתורה לבכות על מיתת נדב ואביהו. אומר החתם סופר, אם כשנדב ואביהו היו שתיים, היה צריך לבכות עליהם. כשכל כך הרבה חסידים, כל כך הרבה קדושים, כל כך הרבה צדיקים נהרגו, לא כל שכן שאנחנו צריכים למרר בבכי. כשנחרב בית מקדשנו, בית הבחירה, בית חיינו, לא כל שכן שאנחנו צריכים להתאבל על החורבן. כך כותב החתם סופר, יש מה לדבר בדבר. כך הוא כותב. נחזור לדברי הגאון האדרת. אומר הגאון האדרת, לכן כשחכמים באו מדברי סופרים ואמרו לנו להתענות ביום התשיעי בתשעה באב, חכמים גם אמרו לנו שאנחנו צריכים להכין את עצמנו בשביל התענית. למה? משום שמירת הגוף ונשמרתם מאוד לנפשותיכם שלא תוזק. אם אתה רוצה לצום כמו שצריך ולקיים את ההלכה, אתה גם צריך לאכול 24-48 שעות לפני הצום, לאכול ולשתות דברים טובים מזינים את הגוף בשביל שתוכל להתענות. הבטחה, מי שמתענה יהיה לו סייעתא דשמיא, יהיה לו הצלחה, יזכה לראות בבניין הגאולה, הכל טוב. אבל בשביל שאתה תתענה בתשעה באב כמו שצריך, בפרט שיש חום כבד, עומס כבד של חום, אומרים ככה יהיה ביום תשעה באב, אדם צריך לשתות דברים מזינים, וכן על זה הדרך, כל זה בכלל שמירת הגוף. הרי, שיש לנו טעם אחד שכותב אותו הלקט, שהיינו בתשעה באב אמורים לאכול מרורים, אבל מה? אי אפשר לאכול, אז ערב תשעה באב אוכלים מאכל אבלים. טעם שני כתב הלקט, ותכף נראה שהמגן אברהם אומר גם כך, אבל עם טיפה יותר תבלין, והיעבס הוסיף עוד שתי תבלינים. אבל הרעיון המקורי בעצם שאכילה בערב תשעה באב, אחד, מאכל אבלים, שתיים,
יקרה מועד, אז זה במקום מה מועד? ונכלל בזה מה שיעבץ כותב שיש באכילה הזאת ציפייה לגאולה, תכף נראה את לשונו, וטעם שלישי שכותב אותו הגאון האדרת, שהאכילה בערב תשעה באב, בפרט בסעודה מפסקת, מה היא גורמת? היא בשביל שלא יוזק הגוף. הרי נשמרתם על נפשות לכם, זה דאורייתא. אם ככה, האכילה שאדם אוכל בערב תשעה באב, הוא מקיים איזה מצווה. תראה, אז אדם לא יכול להגיד על עצמו, אני לא אוכל בערב תשעה באב. תאכל ואתה מקיים בזה מצווה. בא מגן אברהם, בסימן תו קופנון ב' בהלכות סעודה מפסקת, וכותב בתו קופנון ב' סעיף קטן י' א', למה אוכלים בערב תשעה באב? מכיוון שבזמן בית שני, אתם יודעים שיש מחלוקת הרי הרם, בזמן בית שני, נבנה הבית, נכון? בנו את בניין בית שני. מה היו עושים עכשיו? יום תשעה באב, היו חוגגים או שהיו שמחים? היו חוגגים ושמחים או שהיו בצער על חורבן בית ראשון? הפשטות היא שהיו חוגגים, שמחים ומתענגים גם. למה? כי יש בית. כל זמן שלא היה בית בשבעים שנה האלה, אז היה צער. אבל אחרי שחזרו לבניין בית שני, היו שמחים. זאת אומרת, כל 420 שנה של בניין בית שני בתשעה באב, זה לא היה יום של בכי ומספד, אף על פי שנחרב בו בית ראשון. רק אחרי שנחרב הבית ראשון, אחרי שנחרב בית שני, אז נקבע היום הזה לבכי ומספד. כשיבנה הבית השלישי בקרוב בעזרת שם, מה יהיה יום תשעה באב? יהיה יום מועד, יהיה יום שמח. לא יהיה יום שמח כמו יום תשעה באב. אומר המגן אברהם, אז היות ובימי בית שני, יום תשעה באב זה היה יום חגיגה, ולא רק יום חגיגה, אלא זה היה יום הודעה להשם, על זה ששבעים שנה כשהיינו בגלות לפני כן, בגלות בבל, היה חורבן, ולא יכלנו לשמוח. והנה אתה, ביום החורבן, ברוך השם הבית בנוי. אומר המגן אברהם, זכר לזה שבבית שני היינו שמחים ביום תשעה באב ועושים בו שמחה, גם עכשיו היינו אמורים לעשות שמחה על זה שסוף סוף נבנה הבית. נכון, עכשיו נחרב לנו בית שני, אבל סוף סוף בית ראשון אחרי שנחרב נבנה הבית, ועם ישראל היו במשך 420 שנה חוגגים ושמחים ביום הזה. אף עכשיו לא זזו ממנה להיות לזיכרון שיהפך במהרה בימינו לששון ולשמחה. אז במגן אברהם גם כתוב את הרעיון שהזכיר הלקט שיש, שסעודה מפסקת, ערב שעה באב אתה אוכל, זכר לזה שזה יקרה מועד. אבל יש בו עוד דבר, יש בו הודעה על העבר, אני לא שוכח את העבר ש-420 שנה בסוף כן נבנה לנו הבית, ויש בו גם נהמה וציפייה לגאולה העתידה. בא יעבץ, רבי יעקב העמדין בסידור יעבץ בשער וב, אשנב ג' אות א', ומוסיף. אומר, לא רק הרעיון שאתה אוכל בשביל שלא יוזק, שלא תוזק מהתענית. זה תענית של 25 שעות בערך. אלא הסעודה הראשונה שאתה אוכל ביום תשעה באב, בבוקר כשאתה אוכל, תזכור למה שרבותינו אמרו במדרש, באיכה, בפתיחה 17. מה כתוב שם? כתוב שם שביום תשעה באב עצמו, בימי בית שני, היו עושים חגיגה גדולה, היו אוכלים ושותים ושמחים, אומר המדרש, ומשתכרים. כמו פורים! היית עושה יום תשעה באב עם הבית שני, זה היה פורים. היה שמחה גדולה. ובזמן שלום, כל ארבע תעניות מה היו? היו יום טוב. כמו שהנביא אומר, שלעתיד לבוא יהפך לששון ולשמחה, אבל בזמן שהיה שלום, זה היה באמת יום טוב. אומר היעבץ, ויש בזה, כשאתה עושה סעודה בערב תשעה באב, יש בזה גם כן ביטחון ואמונה בנחמה וציפוי לישועה. אם אתה לא אוכל בערב תשעה באב, אתה אומר, וואי, וואי, עוד מעט איזה יום דפוק הולך לבוא לנו.
עוד פעם חורבן, עוד פעם אבל, עוד פעם צער, עוד פעם איסורים. אבל כאשר אתה עושה סעודה ביום טוב בערב תשעה באב, אז אתה אומר, מה, אם אתה אבל, אתה לא מסוגל לאכול. לא, אני מתאבל על החורבן, אבל אני אוכל. למה? כי אני נזכר מה היה לעם ישראל בימי בית שני. ואז אני מצפה, ואני יודע הרי שבית השלישי הרי יהיה הרבה יותר גדול, גדול הבית האחרון, יותר מן הראשון, כמו שאומר הנביא בספר חגי. הרי שהאכילה שאני אוכל בערב תשעה באב, זה מראה שאני מצפה לישוע. זה מראה שיש לי אמונה וביטחון בהשם יתברך, שאני מאמין באמונה השלמה, שבית מקדש הולך להיבנות. ואז מה? ואז היום תשעה באב, האבל שבו יימחק, והיאיר השמחה בכל העולם כולו. אני בזה הסברתי דברי הזוהר, בפרשת וישלח קוף עין, הזוהר הזה כשלעצמו יש הרבה מה להעריך בו, אבל מה שקשור לענייננו, שכל האוכל בתשעה באב, כאילו אכל גיד הנשה, כך אומר הזוהר, שיום גיד הנשה זה כנגד יום תשעה באב. מה זה גיד הנשה? מה זה נשיתי טובה מכל עמלי? מה זה לשון נשייה? שכרה! אז כל האוכל ושוטה בתשעה באב, הוא שכח את הקדוש ברוך הוא, כאילו אכל גיד הנשה, כאילו שכח את הקדוש ברוך הוא. האכילה בערב תשעה באב היא מזכירה לי את השם יתברך, היא מזכירה לי את האכילה של הקורבנות בבית המקדש. אני נמנע מלאכול בשר ולשתות יין, כי אין לנו קורבן, כי אין לנו יין על גבי המזבח, לכן סעודה מפסקת, אני נמנע מלאכול את זה. אבל מדינה דה גמרא עד חצות היום יכול לאכול הכל. זה הרב חידה אומר היעבץ, שאנו מקווים שיהפוך אותו הקדוש ברוך הוא לססון ולשמחה במהרה בימינו, על כן אין לבטלו. אחר כך הוא אומר, אבל לא ירבה מדי באכילה והכל, אבל העניין הוא שאתה בערב תשעה באב, אתה עכשיו יודע שסעודה מפסקת זה דבר לא של מה בכך. יש בה טעמים, אנחנו רואים, יש אומרים שזה חובה לאכול, יש אומרים שזה לא חובה, רשות, אבל מנהג ישראל. אבל יש בה כל מיני טעמים, כמו שראינו, למה אוכלים בערב תשעה באב. בא תלמידו של רבנו חיים ויטל, בספר טור ברקת, מערך הכהן, מערם צובה, הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר הרי כשהסנהדרין ראה אותם נבוכדנצר, הגמרא מספרת במסכת נדרים בדף סמך ה', זה נובע גם במדרש רבה באיכה, פרשה ב' אות י' ד', שבעבור הפרשה של פרשת נדרים נהרגו סנהדרין גדולה של צדקיהו. כמו שהגמרא מתארת שם את כל הסיפור, שהוא הוריד, הוא שאל אותם על איש כי שווה שבועה, אחרים מתירים לו וכו'. אז אמרו להם בפניו או שלא בפניו, מיד גזר והורידם לארץ. נבוכדנצר אמר, תורידו את הסנהדרין, תושיבו אותם על הארץ. כותב מערך הכהן, כשאתה אוכל סעודה מפסקת, לא רק מה אתה אוכל, אל תאכל שני תבשילים, אלא באיזה צורה אתה אוכל אותם, כשאתה יושב על הקרקע. לפי הקבלה לא יושבים על הקרקע ממש, שמים איזה קרית, שמים איזה בגד, שיהיה חציצה. אבל שמים משהו. איפה אתה אוכל? על הארץ. למה אתה אוכל על הארץ? לא מספיק, אתה אומר לי לאכול פת עם איזה ביצה, אתה אומר לאכול פת עם אפר, עם מלח, עוד בסוף גם אתה אומר לשבת לאכול על הרצפה. למה לאכול על הרצפה? אומר הטור ברקת, לזכור את מה שהראה לאבותינו הסנהדרין הקדושים, איך שנבוכדנצר הרשע הוריד אותם לארץ. גם אתה ואני וכולנו יושבים על הארץ ומרגישים ונזכרים מה שהיה בפעם הראשונה שנבוכדנצר הוריד את הסנהדרין לארץ, איזה ביזיון נורא היה. נחשוב כאילו עכשיו נבוכדנצר הגיע, ועל ידי זה נתעורר לתשובה. כי הרמב״ם כותב בפרק ה' מלכות תענית, הרמב״ם אומר שהעיקר בתענית זה לא האבלות שבה, אלא אומר הרמב״ם, העיקר זה לעורר הלבבות. כך לשון הרמב״ם. שאנחנו מתענים, הנקודה היא לעורר הלבבות ולפתוח דרכי התשובה. יום תשעה באב
זה יום המפתח הגדול ביותר לעורר את הלב שלנו, להתעורר לתשובה. אם תשעה באב האדם יתאבל כמו שצריך, אם ערב תשעה באב סעודה מפסקת כמו שאמרנו עושה אותה כמו שצריך, יש לו מפתח חזק איך לבוא לראש חודש אלול, איך לבוא לימים הנוראים, איך הוא יעבוד את הקדוש ברוך הוא, איך יעבור עליו עכשיו ימי החופשה, המתים חופשי, אבל מה שהעולם קורא לזה ימי בין הזמנים. זה אומר הרב הטור ברקת כותב, לכן כל מה שאנחנו יכולים לעשות לתת זיכרון למה שהגיע לנו מן הצרות פני העוון אנחנו עושים, שלכן נהגו לשב על גבי קרקע בסעודה מפסקת. אז למה יושב על הארץ? למה אתה יושב על הארץ? בשביל לעורר את הלבבות, לזכור את מה שנבוכדנצר הוריד את הסנהדרין על הרצפה, ובזה נתעורר לשוב בתשובה. טוב, למה אוכלים כל אחד לבד? בשביל שלא יהיה זימון. מה יש בכך שיהיה זימון? שיהיה זימון. מצווה לחזר אחר הזימון. אז טעם אחד, כותב הטור ברקת, כותב, באמת שאדם מברך על הזימון, אז נהיה ברכה, עשרה דברים נאמרו על הכוס. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לברך בזמן כללה. טעם שני, כותב רבנו יוסף חיים עליו השלום בבן איש חי בפרשת דברים עוד כף. הרי מה אמרנו? הלקט כתב שהסעודה הזו זה סעודה של אבלות. כי היינו צריכים לאכול כמו מנהג האבלים בפשעה באב, אומרים לא נתוכל לפני. לא רוצים לעשות קביעות לסעודה של אבלות. כמו שיש מהחסידים שלא שומרים את ספר הקינות אלא כל שנה קנו חדש, לא לעשות קביעות לאבלות. אותו דבר אומר הבן איש חי גם, לא רצו לעשות קביעות לאבלות, לכן סעודה מפסקת, אוכל אותה כל אחד לפני עצמו. גם אם יש עשרה בני בית, כל אחד תופס לו פינה, העיקר שלא יתחייבו בזימון. אבל יש בזה עוד טעם, וזה טעם נפלא, כותב הטור ברקת, הרי מקדש השני שעדיין לא נושענו בו, חרב בעוון שנאת חינם. הקמצא ובר קמצא חריב ירושלים, כמו שכתוב בגמרא בגיטין דף נ"ה עמוד ב' למטה, כמו שהגמרא מביאה ביומה בדף ט' עמוד ב', דומה לזה בגמרא בבבא מציעא בדף ל' עמוד ב', לא חרבה ירושלים אלא שלא עשו בה לפנים משורת הדין. הדין אומר כך, יכלת אבל לעשות לפנים משורת הדין, יכלת לוותר לשכן שלך, למה לא ויתרת? לא בא אותו אדם לאותו אברך, בא אליו השכן שלו מולו, אמר לו תעשה טובה, אני רוצה להרחיב את המרפסת, לסגור אותה. אמר לו, יא חביבי, אם אתה סוגר את המרפסת כבר ככה הבית שלי קטן שלושה חדרים, אתה מחשיך לי את האור, אני לא יוכל, אבל תן לי, אני אחשוב. ההוא שהיה מולו מציק לו כל יום, אמר, נו מה אתה אומר? אחרי איזה כמה שבועות, אומר, רגע, מה השם רוצה? אני אשאל רב. הלך לרב שטיינמן, תיעץ איתו. עוד לא גומר, אתה יודע, לשאול, אומר לו רב שטיינמן, מה השאלה? אומר לו, הרב, מה השאלה? מה אני אעשה? אומר לו, בטח, תוותר, תגיד לו. למה הוא רוצה להרחיב? אומר, תראה, הוא הרב, הוא רוצה להרחיב, יש לו ברוך השם משפחה ברוכת ילדים, ואין לו מקום, הוא רוצה לסגור את המרפסת. מוויתור לא מפסידים, רק מרוויחים. תוותר לו! מה, אותו יום ישר ההוא דופק לו בדלת, אומר לנו מה? אומר, שמה, החלטתי שאני מוותר? על התפת דל, אני מברך אותך, יברכה, השם ישמריך, צא לדרך. ההוא פחד שהוא לא יחזור בו. אמר לו, תחתום. אמר לו, אני אחתום לך, אני אביא עדים, מה שאתה רוצה גם. אמר לו, אתה רוצה שאני אפצה אותך? אמר לו, לא רוצה כלום, רק שיהיה לך לבריאות. מברוק, מברוק, מברוק. תבנה. תבנה ותבנה, תבנה ירושלים. עכשיו הוא חשש שלא יחזור, בוא, יאללה, למחרת, יאללה, הביא עובדים, תוך שבוע סיימו את הכל. עבודה של חודש, בשבוע סיימו. לא עבר כמה ימים, ההוא, האברך ההוא, שזה שוויתר, המוותר, לא יודע מה היה שם, ההוא לא היה בבית, אשתו יצאה מהבית, חשבה שהוא נמצא, בר מינן קרה שריפה אצלו,
עכשיו, בגלל שכבר נהיו קרובים מהחלון ההוא שבנה מהמרפסת, הצליח להציל לו את הילדים מהבית. אומר מחורת לרב שטיין, אמר, תודה רבה, הרב, בזכותך ניצלו לי הילדים. אמר, לא בזכותי, בזכות שאתה ויתרת. בורון אומר, אה לך שמביטור לא מפסידים, רק מביחים. הגאון הרב דוד יוסף, בעל ההלכה ברורה, בנו של חכם עובדיה, הוא מספר סיפור פלא. מקרוב. הוא אומר, לפני למעלה מ-20 שנה, היה איזה בחור אחד, הרבה שנים עד שמצא שידוך. בסוף מצא מישהי שתסכים להתחתן איתו. אז הוא, כשהוא בא להתחתן איתה, הכל סגר והכל. אתם יודעים, אבל היום כשאתה בא לסגור אולם, אומרים לך תן מקדמה, למה? מחשש שלא יהיה כל מיני דברים. טוב, אז הוא סגר איתו, והכל הלך למשרים. כמה ימים לפני החתונה, גילה שהבר מינן, אותה אישה, יש לה איזו מחלה נדירה, הוא לא יכול להתחתן איתה. התייעץ עם חכמים, אמרו לו שיכול לבטל. לא פשוט לבטל שידוך, אבל ככה היה שם. ביטל את השידוך. עכשיו הוא היה תפרן, לא היה לו שקל, בא לבעל הבית, בעל האולם, אמר לו, תעשה טובה. נתת לך דמי מקדמה, 10,000 שקל, אני מבקש ממך, זה סכום גדול בשבילי, גם זה בהלוואה. כבר ככה, איך אומרים, אין לי מצב רוח, אין לי שום דבר, הלך השידוך, הלך הכל, עד שהקדוש ברוך הוא ישלח. אמר לך, תעשה טובה, תוותר לי על ה-10,000 שקל. אמר, אני לא מבין אותך. בשביל מה יש מקדמה? בשביל הדברים האלה. אתה יודע מה עכשיו, נכון, אוכל עדיין לא עשינו. אבל, יש לי מלצרים, יש לי אנשים, יש לי חשמל, יש לי פה, יש לי דברים. אני לא, זה לא ככה. טוב, ראה לו, הולך, אותו הבחור הלך לרב דוד יוסף. אמר לו, הרב, אתה יכול בבקשה להתקשר לבעל האולם, פלוני אלמוני, תעשה את זה. אמר לו, אני אתקשר אליו. הוא מתקשר אליו, זה היה אולם בתלפיות, אמר לו, תשמע, תעשה טובה. עוד הפעם, אז הוא חוזר לו על התקליט. אני מבין אותך כמוד הרב, אבל בשביל זה משלמים דמי מקדמה. אמר לו, הרב, תשמע, אני לא אומר לך מה לעשות. אבל תדע, הבן אדם הזה אין לו שקל על הנשמה, אין לו גרוש על הנשמה. זה חסד אם אתה תיתן לו בחזרה את 10,000 שקל. על פי ההלכה אתה לא חייב. אבל לפני משורת הדין, תעשה איתו, בוא העולם יעשה איתך גם לפני משורת הדין. הרב, אני אחשוב על זה. גם אחורת, הוא בא, 10,000 שקל, בא לבית המדרש של חווי דעת, מוציא אותם, אומר לרב, חב, תפדל, הנה הרב, זה 10,000 שקל, תביא את זה לאותו בן אדם. עברו שנים, אחרי אסון ורסאי, היה משבר באולמות בתלפיות. הרבה אולמות ירדו מנכסיהם. ביניהם היה אותו אדם, בעל האולם, הוא פשט את הרגל, איך אומרים? מהחסכונות שלו, הוא אמר, אני אנסה לטוס לניו יורק, ונראה איך הקדוש ברוך הוא יגלגל את העניינים. שבר את החסכונות שלו, לקח איתו את הכסף שלו, אמר לי נוסע, לאיפה ניו יורק? לאן? הוא לא יודע, אבל בורא עולם יגלגל. והנה הוא נוסע לניו יורק, הוא שומע שיש איזה אדם עשיר מאוד גדול, הוא אומר, אולי שיש לו אולמות, אולי דרכו, קייטרינג, אולי דרכו נעשה משהו. הרי סוף סוף הוא 20-30 שנה בתחום, הוא יודע בדיוק איך מבשלים ואיך עושים ומה. הוא בא אליו, אמר לו, תשמע, אדוני, אני יכול, אני מבין בכל ענייני הטבחות והמאכלים וזה, היה לי אולם פעם. אומר לו אותו אדם, אותו עשיר, אומר לו, תגיד לי, אני לא מכיר אותך, אבל תגיד, יש מישהו, אולי פה מישהו שמכיר אותך? הוא מרים את העיניים בבית הכנסת, את מי הוא רואה מולו? את הרב דוד יוסף. הוא אומר לו, תראה, הבן של הרב עובדיה, הרב דוד, הוא מכיר אותי. עכשיו באמת הרב דוד לא מכיר אותו היכרות אישית, אבל הסיפור הזה היה מספיק לא להכיר אותו. אותו עשיר פונה לרב דוד שהוא מכיר אותו, אומר לו, רבנו, מה אתה אומר על פלוני אלמוני? אמרו, תראה, אני לא מכיר אותו בביזנס, אבל דבר אחד אני יכול לספר לך. הוא אדם אמין, הוא אדם ישר, הוא אדם רגיש. המליץ עליו, הצליחו לעשות שותפות, ואחרי תקופה הוא ברוך השם עלה על הרגליים שלו. עמד על שני רגליו.
אתה מבין מה זה? כשהוא ויתר על 10,000 שקל, הוא לא ידע ש10,000 שקל האלה לאיפה יובילו אותו, באיזה גלגל של החיים. אבל כשהוא ויתר על 10,000 שקל, כשהוא לא היה חייב, הוא עשה לפני משורת הדין, הוא בנה את ירושלים, לא חרבה ירושלים, אלא שלא עשו בלפני משורת הדין. אבל הוא כשעשה לפני משורת הדין, אומר לו ברור העולם, אני מכין לך את הדרך, איזה מקומות אני הולך להביא אותך עכשיו. אני הולך לעשות בלגן, ורסאי, ואחר כך תראית מנכסים. אני אשלח אותך לניו יורק, ושם אף אחד לא יכיר אותך, הרב דוד הוא יכיר אותך, ומשם יצמח לך ישועה בזכות מה? שאתה עשית לפני משורת הדין. ככה זה בכל דבר. לא תמיד אתה רואה את זה מיד. אבל כשבורא העולם מחליט, מגיע הזמן, הוא מרים אותך, הוא מגביע אותך. אומר הטור ברקת, כשהקדוש ברוך הוא החליל את בניין הבית שני, זה היה בעבום שנאת חינם, שעד עכשיו לא נשאל, לא נשאלנו ממנו. אחד אוכל את השני, אחד גוזל את השני, אחד מרמה את השני. מה אין? שבוע האחרון, שבוע שעבר, יום רביעי, פרלתי בבתיקין, בצ'אבה, בכותל. אני מגיע לכותל, פוגש אותי יהודי שמאוד מאוד אוהב אותי, הוא אומר לי, הרב, אתה יודע, יש שם המעיין בפנים, אני יכול להכניס אותך. במנהרות, יש שם המעיין, אומרים הכהנים היו טובלים שם, אני יכול להכניס אותך. אתה רוצה לטבול? אמרתי לו, בטעם את זה. בתוך המעיין, בתוך הכותל. אמרתי לו, מה, איך אני לא שמעתי על זה? יש מעיינות בפנים? הוא אומר לי, הרב, יש, בוא תראה, תטבול גם. בקיצור, מה אני אספר לכם? ואז הוא מספר לי, הרב, אתה רואה את החגורה הזו? אמרתי לו, בטע, זה חגורה של הרב קוק. מה אני אספר לך? הוא אומר לי, לפני כמה שנים, הוא נכנס לחדרון של הרב קוק, והוא ראה שיש שם חגורות של הרב. יש לו מלא חגורות. כן, כן, הרב קוק מטבר. מלא חגורות, עם עיתורים יפים וזה. עכשיו, בספרים כתוב שיש עניין שאדם יהיה לו אבנת של צדיק. יש בזה כל מיני סגולות, טוב למקשה לילד, זה טוב לכל מיני דברים. אז הוא רצה שיהיה לו אבנת כזאת, חגורה כזו של הרב. זה לא חגורה כזאת עם האור, זה כמו גרטל כזה, מיוחד. הוא רצה, הוא אמר, טוב. מה, אני אבקש מהרב? לא נעים לי. עכשיו, יש פה אנשים. מה אני אעשה? הוא גמר עומר בליבו. כל האנשים יצאו מהחדר, רק אני והרב יהיה לבד, ואני אקח אחד, בלי שהרב ישים לב, אני אשים לי בתוך השקית, מה תגיד, לא תגנובו? קודם כל הרב הוא צדיק, הוא בטח מועל, הוא ודאי יוותר לי, ודבר שני, יש לו הרבה, מה בככה אחד יהיה לי? למה לא? יהיה לי סגולה. ספר לי הבן אדם עצמו. טוב, הוא החליט בראש שלו, נגמר. עכשיו הוא מתפלל להשם, עכשיו יש 30 אנשים בחדר, הוא אומר, בראש של העולם, תוציא מפה את האנשים, בראש של העולם. ואיסו, הוא אומר, בדרך אורח פלא, התפילה שלו התקבלה, תוך כמה דקות, כל אחד קיבל את הישועה, את הברכה, כולם יצאו, הוא נשאר לבד עם הרב. עכשיו מה הוא אומר לעצמו? הנה, הגיע השעה! הוא רוצה עכשיו לקחת אבנת של הרב, לשים לו בתוך השקית. ואז הוא אומר לעצמו, מה אני? אהבל, מה אני טיפש? אני אלך יעבור על איסור דאורייתא שלא תגנובו, נכון הרב צדיק, נכון הרב ימחל? לא! אני לא נוגע בזה! הוא אומר, התגברתי על יצרי הרע, והשארתי את האבנת, לא לקחתי ולא שלום. אבל מה? אני רוצה אבנת. טוב, הוא אומר, אחרי כמה חודשים, והוא בכלל מתפלל בכותל. יום אחד בא אליו, אחד השמשים של הרב קוק. אמר לו, מה שלומך? הוא לא ברוך השם. שמעתי שיש מעיין בפנים, אתה יכול להכניס אותי? אמר לו, מה תיתן לי? לא תאמינו. הוא מוציא אבנת של הרב קוק. הוא אומר לו, אם אתה מכניס אותי למעיין, אבנת אתה מקבל. אמר לו, בוא היום וגם מחר, ומתי שתרצה נכניס אותך, רק תביא את האבנת. תאמין, כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך באיסור, נתן לך בהיתר. אומר הטור ברקת, אז למה אתה יושב, למה אתה לא יושב יחד לאכול, למה אתה לא עושה זימום? אנו עושים זכר למעשינו הרעים לאכול כל אחד לבדו. כי הגמרא אומרת שכשישבו שם, היו אוכלים זה עם זה ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם, הגמרא אומרת ביום הדף תת עמוד ב'.
אז עכשיו תאכל לבד ותחשוב מה גרם לך את החטא, מה גרם לך את החורבן, השנאה, הלשון הרע, הפירוד הלבבות, זה מה שגרם לחורבן. לכן אמרו לך, סעודה מפסקת, תאכל לבד, אל תעשה זימון. אני הוספתי אבל אותם. הגמרא בפסחים בדף קי"ט עמוד ב' אומרת שלעתיד לבוא יבקשו לעשות כושל ברכה ויגידו לדוד המלך אתה תברך, יאמר דוד אני אברך ולי נאה לברך. כל זמן שאין לנו את בית המקדש, כשמגיע יום תשעה באב, אז זה זמן של חורבן, לא שייך לשבת לאכול יחדה ולשמוח. עדיין משיח לא נולד. רק בתשעה באב בצהריים, כשמשיח נולד בשעת המנחה, זה הזמן שאנחנו יכולים להתחבר ביחד. כי כשמשיח נולד, מגיע זמן שמחה במוצאי תשעה באב, כבר אתה מברך ברכת הלבנה, וראוי גם אז לקחת כבר כוס של יין ולשמוח. מי תופס את הכוס על יין שמברך? דוד המלך. איך אתה תשב שלושה ביחד ותעשה זימון על הכוס? חוץ מעניין שזימון, מה תגיד? לא שותים יין בצעודה מפסקת, נכון? לא שותים יין בצעודה מפסקת. גם אדם שיש לו ברית בערב שעה באב, ישתדל לעשות את זה קודם חצות היום. לכתחילה, ככה כתוב בסימן תקנ"ט, גם בפוסקים בסימן תקנ"ב. הרי שהעניין שאנחנו לא יושבים ביחד לזכור את הציפייה שלנו לבניין הבית, את הרצון שלנו שדוד המלך הוא עצמו יברך על הכוס. לכן אנחנו בערב תשעה באב ככה עושים. מוסיף הטור ברקת, אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, דע לך שבערב תשעה באב, שנכנסו האויבים לבית המקדש, אומר, הם בזזו את כל הבית והביאו בשר ושתו יין במקום המזבח. אומר, זכר לזה, אנחנו נזהרים לא לעשות שמחה באותה שעה. וכותב יוסף אומץ בסימן תו תו עיני, והביא את זה החוות יאיר במקור חיים כאן בסימן תו קוף נון ב', שכל מי שאוכל בערב תשעה באב את סעודה המפסקת, ראוי לכל אב שיאמר לבני ביתו, היום אנחנו מונים כך וכך שנים לבניין חורבן בית מקדשנו. אז גם זה תזכרו. עכשיו, בגמרא כתוב, בתענית דף למד עמוד א', שמנהגו של רבי יהודה בר בילעאי היה לשבת בין תנור לחיריים, וכך היה אוכל, במה זה התנור, בין תנור לחיריים? במקום הכי מבוזה בבית, המקום הכי מאוס בבית, שהכל אפר שם, ושם כך היה אוכל את הסעודה המפסקת שלו. כך מבואר בגמרא במסכת תענית, בדף למד עמוד א'. בא הרמב״ם בפרק ה' מהלכות תענית בכותב הלכה ת', זוהי מידת כל העם שאינן יכולים לסבול יותר מדי. טוב, מה הוא אומר? כשהוא מפסיק בה אוכל כל מה שירצה, ואז הוא מוסיף, אבל חסידים הראשונים כך הייתה מידתן, ערב תשעה באב היו מביאים לו לאדם לבדו פת חריבה במלח ושורה במים, לוקח פת יבשה במלח, שם אותה בתוך המים כמו תרנגולות שככה אוכלים, ויושב בין תנור וחיריים ואוכלה ושותה עליה קיתון של מים בדאגה. אדם שהוא דואג הוא לא יכול לאכול טוב. ובשים ממון, כוונה בשתיקה ובחייה, זה הצורה, כותב הרמב״ם, בדאגה ובשיממון ובחייה. כמו מה? כמי שמתו מוטה לפניו. אפילו אדם רעב, לא אכל יומיים, אם בר מינן יש לו אחד משבעה קרובה מולו, איך הוא יכול לאכול? ואם הוא צריך לאכול, באיזה צורה הוא יאכל? חסידים ראשונים, אומר הרמב״ם, ככה היה רבי יהודה בר בילעאי, היה אוכל כמי שמתו מוטה לפניו. מה בעצם הרמב״ם בא ללמד אותנו? מה ההנהגה הזו של רבי יהודה בר בילעאי בא ללמד אותנו? כך היה מנהגו של רבי יהודה בר בילעאי.
שהצורה של האכילה בערב תשעה באב כדרך אבלים, שאדם ידמיין מתו מוטל לפניו. אבל איך מתו מוטל לפניו? כי כשאין בית המקדש, אין לנו את בית חיינו. איך אנחנו אומרים בברכות ההפטרה? שמחנו השם אלוהינו, נכון, ועבדך ומלכו בדוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו. אבל אחד הזכורים שאנחנו מברכים שם, אנחנו מזכירים, ולעלובת נפש תושיע ותשמח במהרה בימינו, נכון? מה אומרים שם בברכה? שבית מקדש נקרא בית חיינו. אנחנו בני ספרד רובם, אנחנו לא כמו בני אשכנז. יש פה שלוש דעות. אנחנו בכל האשכנזים, אתם יודעים, בכל הצומות, גם בצום גדליה, גם בצום עשרה בטבת, גם בתענית אסתר, גם בתשע באב, גם ביוזם בתמוז, בכל הצומות הם נוהגים במנחה להוציא ספר הפטרות ולברך על ההפטרה. איזה הפטרה הם מפטירים? שובה ישראל. מפטירים הפטרה, כמו בכל הצומות הם מפטירים. אנחנו מתי מפטירים? כמובן חוץ מיום כיפור, בתשע באב. במנחה אנחנו גם מוציאים. מוציאים, הם מוציאים ספר והם מפטירים. אתם יודעים, החלבים המנהג שלהם, הם לא מפטירים. לא מפטירים. את הנחמו נחמו עמי אומר אלוהיכם שאחרי העמידה במנחה הם אומרים. אבל אחרי קריאת התורה, אחרי ויחל, שהשלישי יקרא הפטרה, מנהגם לא להפטיר. עכשיו יש כל מיני טעמים למה החלבים לא נהגו בזה. הפשטות שהם לא רצו לעשות הפטרה ביום תשעה באב, בשביל לא לתת חלות לצום. כי כבר מה קרה עכשיו? בחצות היום, מה כותב מרן בתו קנ"ט? כבר אתה קם מהארץ, כך מזכיר הרמ"א. אז אם כבר אתה מזכיר שאתה יוצא מחצות היום, כבר אתה מקצת מענייני, כל הלכות המלות קיימים, אבל ישיבה על הארץ, כבר לא יושבים על הארץ. יש אומרים שחובה לקום אם ישב. ברגע חצות היום תתעורר. אבל להלכה, אם ישבת מלפני וכבר עדיין אתה אומר קינות ואיו וזה, אתה לא חייב לקום מיד. אבל אחרי שכבר קמו וכבר באו לביתם וכדומה, כבר יושבים רק על הכיסאות. בדווקא לא תשב על הארץ, כמו משיח נולד, לא שייך לשבת על הארץ. אז הם רצו לעשות שיהיה סימן של גאולה, אז לא עשו, לא אמרו לקרוא אותה הפטרה. היה בזה מעשה, אז החלבים, אמרתי לכם, נוהגים לא להפטיר. אבל אנחנו, כל הספרדים נוהגים כן להפטיר. סיפר לי בניו יורק, סיפר לי הרב אדמון נחום, כשרצה לעשות, הוא ראה בקהילה בדיל, כשהוא רצה לעשות, בזמן הרב יום טוב ידיד עליו השלום. נפטר לפני 8 שנים, היה רבה של הרב צובר, שחכם יום טוב ידיד, אז הוא כמו המנהג של החלבים, לא עושה הפטרה. אז בזמנו הרב אדמון נחום, שהוא היה תלמיד שלו, הוא החליט שנה אחת, אני עושה מניין מוקדם עם ההפטרה. למה להפסיד הפטרה? בפרט, חסר לנו ברכות, ממה הברכות חסר לנו. אז הוא רצה לזכות את הרבים, לעשות גם שיהיה ברכות ההפטרה. אז הוא הודיע על מניין. באו לחכם יום טוב ידיד, אמרו לו ביום תשעה באב, כבוד הרב, תראה פה התלמיד שלך, הרב אדמון נחום, מקים לו מניין לפני עצמו, עושה שם הפטרה. אמר להם החכם יום טוב ידיד, הוא יודע מה הוא עושה, תניחו לו. רואים שגם הרב יום טוב ידיד, אתה רואה, אפילו שהם נהגו שלו, אבל הוא הבין שאם מנהג ישראל שמפטירים, רוב ישראל, נכון, חדש עשו מן התורה, מנהג אבותינו בידינו, אבל זה לא עבירה להפטיר. אדרבה, זה מצווה. אז זה דרך אגב. אז למה אנחנו אומרים? רחם על ציון כי בית חיינו. כמה חשוב שאדם יברך את זה בהתעוררות הלב ביום תשעה באב. כל שבת שאתה מברך את זה באיזה צורה. אתם יודעים שלפי ההלכה, משמע בפסחים, בפרק הרבה פסחים משמע שם, קופה, קופה, שאפילו בן ספרד שמתפלל אצל בני אשכנז בשאר הצומות והעלו אותו שלישי, יכול לברך על ברכות ההפטרה. תשובה על זה בהביע עומר גם. אשכנזים מברכים על ההפטרה בשאר הצומות, אבל אנחנו בני ספרד בשאר הצומות, לא בתשעה באב, לא אומרים הפטרה עם ברכותיה.
אז כתוב בפוסקים שבן ספרד שמתפלל אצל בני אשכנז והעלו אותו לתורה שלישי, כשמגיע ברכות ההפטרה הוא יכול לברך. אז זה חשוב. רחם על ציון כי בית חיינו. מה אתה שים? שים לב מה אתה אומר? כי בית חיינו. אתם יודעים, אגב, אנחנו בני ספרד שלא מברכים דיין האמת לפני מגילתך. יש מאשכנזים, אתם יודעים, שמברכים לפני שקוראים את המגילה בשם ומלכות. אני שמעתי, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם דיין האמת. אף על פי כן כתוב, זה הטור מביא בסימן תפקוף נונטט, אף על פי כן כתוב בפוסקים שגם אנחנו שלא מברכים בשם ומלכות, אבל קודם שיגידו מגילת הקינות, מגילת איכה, יאמרו כל הקהל ברוך דיין האמת. עכשיו זה מנהגים שכתוב בראשונים. מה הרעיון בזה? רחם על ציון כי בית חיינו, בית מקדש, מה נקרא? בית הבחירה. בית המקדש נקרא בית חיינו, זה מקום החיות שלנו. כשחרב הבית פסק החיות, אז איך אנחנו חיים? היום כולנו על חמצן בלי בית מקדש. אנחנו על חמצן, רק אנחנו לא שמים לב שאנחנו על חמצן. וזה בורא עולם אומר לנו פה, כשאוכל בסעודה מפסקת בדאגה, בשיממון ובחייה, כמי שמתו מוטל לפניו. טוב, זו מידת חסידים. מה הרמב״ם רוצה? מידת חסידים, חסידים נהגו ככה, אנחנו לא חסידים. אומר הרמב״ם, וכזה ראוי לחכמים לעשות, או קרוב מזה. עכשיו, בשום מקום ברמב״ם, בכל יד החזקה לא זכור לי כזה לשון. יש מקומות שהרמב״ם כותב חסידים הראשונים, גדולי החכמים, החכמים נהגו. יש כל מיני לשונות ברמב״ם. אבל שהרמב״ם יסיים ויגיד שכל אחד ראוי שיעשה כך, שכל חכם, כל בן תורה ככה יעשה, או כך או קרוב לזה, היראת שמיים של הרמב״ם גרמה לו לכתוב את המשפט הזאת. וכזה, כמו ההנהגה הזו של רבי יהודה בר בילעאי שאכל כמי שמתו מוטל לפניו, זה ההנהגה שתעתיק אותה לעצמך. ואם אתה לא מסוגל לשבת בין תנור לקיריים בדאגה בשימון ובחייה, קרוב לזה לכל הפחות. שמדנים איתך רבנו, אני רוצה לאכול סעודה מפסקת, תגיד, רגע, ירקות, אני יכול לשים סלט ירקות, יכול לשים מיונז, יכול לשים פה, זה לא נקרא תבשיל, כן? כמה שאלות יש לך בלחות שני תבשילים. הלכות, צריכים ללמוד אותן, צריכים לפסוק לעם, אבל מה ההנהגה אומר הרמב״ם? וכזה ראוי לחכמים לעשות, או קרוב מזה. מוסיף הרמב״ם ואומר, מעיד על עצמו, ומימינו לא אכלנו ערב תשעה באב תבשיל, אפילו תבשיל של עדשים, אלא אם כן היה בשבת. אם סעודה מפסקת זה חל בשבת, תשעה באב שחל בשבת או כדומה, השבת מעלה כסעודת אפילו כסעודת שלמה בשעתו. עליו אחי אומר, אפילו תבשיל של עדשים, שמה שזה מנהג אבלים לאכול, מנהג אבלים לאכול, אומר הרמב״ם, מעולם לא אכלתי, אומר הרמב״ם. אל תחשוד אותי שאני אוכל כאלה דברים. למה? כדאי הוא בית אלוהינו, כדאי הוא בית אלוהינו שאנחנו נבכה, שאנחנו נתאבל, שאנחנו נצטער, שיהיה אכפת לנו מכבוד השם. זה נקרא אדם שהוא עבד השם. אדם שהוא עבד השם, איך אנחנו רואים בתפילה כל יום? והשב העבודה לדביר ביתך. מה זה והשב העבודה לדביר ביתך? הפשטות, ריבונו של עולם, תחזיר לנו את עבודת המקדש לבית המקדש. ואני תמיד רגיל להוסיף, השבע עבודה, את כל הרמב״ם של ספר עבודה, שאמרתי לכם שמכל יד החזקה, הספר שיש בו הכי הרבה פרקים ברמב״ם, הכי הרבה הלכות, זה ספר עבודה. יש לך מדע, זמנים, מדע, אהבה, זמנים, עבודה, שופטים, משפטים, נזיקין, קניין, כל היד החזקה. מה הספר הכי עבה ברמב״ם, שהרמב״ם הכי העריך בו? ספר העבודה. והשם העבודה לדביר ביתך. אבל יש פה עוד דבר. והשם העבודה לדביר ביתך, בעצם זה בא לסמן לנו דבר אחד. מה העבודה שלנו צריכה להיות פה בעולם הזה? דביר ביתך. מי נקרא עבד השם?
מי שמחכה לבניין הבית, מי שאכפת לו מדביר ביתך, מי שאכפת לו מדביר ביתך, מי שבוכה על דביר ביתך, זה נקרא בעצם שהוא עבד השם. אתה מבין, מה זה בשוב השם ציון היינו כחולמים? שוב השם ציון. שוב, שיבת ציון היינו כחולמים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שאנחנו נבקש את בית המקדש. הרי למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים? יש בפוסקים דנים, האם התשעה באב יותר זה בלילה או ביום? יש בזה דעות לכאן ולכאן. האם הצער יותר זה בלילה או ביום? רבי משה בן מכיר כותב, בעל סדר היום, אומר שהעיקר זה בלילה. יש אומרים שהעיקר זה ביום. זה לא משנה. אבל כשאתה יוצא ביום תשעה באב, ואתה בא לבית הכנסת, איך אתה אומר? איך אתה אומר את הקינות? היום הרבה בכלל, כבר בלילה עוד באים, אומרים, אחר כך כבר ביום, יוצאים אחרי התפילה, אחרי לנו לשבע. זה לא טוב ככה. אדם צריך לזכור, יש לך פה בית המקדש. ולמה תקנו לנו את כל הדברים האלה? בשביל שאנחנו נבקש את בניין הבית. בשביל שאנחנו נבקש, אני אספר לכם סיפור. על רבי יוסף חיים זוננפלד, כשהקימו איזה מוסד, תלמוד תורה, בית ספר, אז באו לפני רבי יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים, אמרו לו, הרב, הנה התוכנית של הלימודים, לימודי קודש, משנה, גמרא, חומש. בסוף הוא לוקח את זה ואומר להם, תסגרו את המוסד הזה, אל תבנו אותו, אל תפתחו אותו. אבל היו אנשים יראי השם, כבוד הרב, למה? אני לא רואה פה תוכנית לימודים, בתוכנית לימודים סדר תיקון חצות. אמרו לו רבנו, אני לא, אנחנו לא מבינים. מה, אנחנו צריכים לקום בחצות לילה, כל לילה לבכות על החורבן? אמר להם, לא אמרתי לכם את זה. אבל גם לא ללמד את התלמידים שצריכים לקום תיקון חצות כל לילה. גם אם אתה לא קם כל לילה לאמירת תיקון חצות, אבל בתוכנית לימודים שאתה מלמד את התלמידים, תלמד אותם בכלל שיש כזה מושג של אוי להם לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי. אז זה העבודה שלנו. העבודה שלנו זה להשיב את בית המקדש. והשב העבודה לדביר ביתך. ואז מה? ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. כבר התפילה שלנו איך תתקבל? מהרה, באהבה, ברצון, הכל ירוץ. כמו שרשי כותב בסוכה בדף ממחת, שבית מקדש נקרא מחבבן לפני המקום. אבל כשאין לנו את בית המקדש, אז הכל חסר. וזה אפשר להסביר את הפסוק. בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס. אז נדחי, נדחים, זה ניצוצות קרי, כל מיני דברים שנפלו. אבל יש עוד משהו. אנחנו נדחים. הזוהר כותב שאנחנו סחופים, תחויים. בגמרא כתוב בבמות דף ממז שגר בא, מה אתה אומר לו? לא שווה לך להתגייר. למה? ומה זו? דחויה. נדחים, אנחנו נדחים. אנחנו דחויים. אבל לא מבינים למה אנחנו דחויים. אנחנו דחויים כי אנחנו דוחים אחד אחד את עצמנו. אנחנו דוחים אחד אחד את חברו, אנחנו דוחים אותו. אתה לא מהעדה, אתה לא מהקהילה, אתה לא מהמשפחה, אתה לא מאנש, אתה לא מפה, אתה לא משם. אומר לנו בורא עולם, בונה ירושלים השם, אני לא רק בניתי, אני בונה עכשיו, אבל במה זה תלוי? בנדחי ישראל לכנס. אם אנחנו מקבצים את הנדחים, אתה לא הולך לפי סוג הכיפה, לא לפי סוג הפונפון שהוא שם, לא לפי צבע העור שלו, לא לפי צבע האף שלו, לא לפי הצורה של האוזניים שלו. אומר בורא עולם, אז בונה ירושלים השם נדחי ישראל לכנס. בונה ירושלים, הוויה השם יתברך בונה כל רגע ורגע את בניין הבית. אבל מה אנחנו עושים? באותו רגע של בונים את בניין הבית, הקדוש ברוך הוא בונה. הראיתי לכם רדומסק לפני שנה או שנתיים, שהרדומסקר אומר שבאותו רגע שהקדוש ברוך הוא בונים, יש אלף צדיקים בונים בניין הבית. צדיק אחד בונה את בניין הבית במעשים שלו, באים אלף רשעים מחריבים את הכל. למה? שנאת חינם.
דוחים אחד את השני. למה יש דחיה בלבנון? אתם יודעים למה יש דחיה? דחיה, שכונת הדחיה. שם יש כל ראשי הפעור. אנחנו דוחים את השכינה, אז נהיה דחיה. אבל אם לא נדחה את השכינה, מה זה דחיה? דחיה, יודקה, הוזיזו את היודקה. איך נהיה הפירוד הזה? נהיה פירוד הלבבות. איפה אהבת ישראל שבתוכנו? איפה האכפתיות האמיתית? שאחד באמת יהיה אכפת לו אחד מהשני. זה ערב תשעה באב, וזה תשעה באב, ולא סתם. ונסיים בדברי הגאון רבנו דוד זקות ממודנה, שהוא אומר על העניין של תשעה באב בפרק מאמר שלישי בפרק ממתת. אז הוא אומר שלמה בסעודה מפסקת לאכול רק ראוי לאכול פת, מים, על כל פנים לא מרבים באכילה, טוב, ביום אתה אוכל מה שצריך, אבל סעודה מפסקת, סעודה מועטת ומרוכזת, אדם מתרכז עם עצמו. אומר הרב, כי הזוהר כותב בפרשת תרומה בדף קנ"ב עמוד ב' שבזמן שבית מקדש היה קיים ועם ישראל היה שוריר אדמתם, כל השפע שבא לעולם היה בא בשבילנו ובזכותנו. אנחנו היינו הכלים לקבל את צינורות השפע מלמעלה, ודרכנו יש שיריים שמקבלים אומות העולם, כל 70 אומות מקבלים מאיתנו. הוא אומר, אבל שנחרב הבית, אומר הזוהר בתרומה קנ"ב בית עמוד בית, אז השפע בר מינן עבר למי? לכלבים, לאומות העולם, ובר מינן את התמצית עם ישראל מקבל. למה אנחנו צריכים את הידידה מארצות הברית? ביידן, טראמפ, קורילה, גורילה. אתה יודע למה אומר הזוהר? כי אתה עכשיו בגלות מקבל את התמצית. אבל מישהו בבחינה של בוני המקדש, מי שיש לו אהבת ישראל, מי שנזהר מלשון הרע, מי שמפסיק לקטר על האחרים, אתה בונה את המקדש, אצלך זה גדר בית מקדש בנוי. מי שאצלו בית המקדש בנוי, הוא מקבל השפעה אלוקית גם בזמן הגלות. אומר הזכר, זה עד כאן. בא הזכר דוד ממודנה ואומר דבר נפלא. לכן בסעודה מפסקת, אתה יודע מה תאכל? קיטון של מים, פת במלח, תאכל או מים במסורה תשתה. למה? תזכור. שלמה אני אוכל עכשיו סעודה מפסקת כדרך האבלים? כי ההשפעה האלוקית שם נעצרה והלכה דרך אומות העולם. וזה מה שאתה אמור לחשוב באותו שעה. אומר, לפי זה מובן, למה אומרים תיקון חצות בארץ תשעה באב? הרי שאלנו, אם כבר אתה לא אומר תחנון, אז למה תשב על הארץ ותאמר תיקון חצות בארץ תשעה באב? הרי אם זה משום מועד, אז יש הערת המועד, אז לא נגיד תיקון חצות. אומר הזכר דוד ממודנה בסוף פרק ממתת, עמוד שין יוד בית, מצינו, ראינו, סמך לאותם הנוהגים לומר תיקון חצות אחר חצות היום ברבשה בעד כמו בשאר ימי בין המצרים. למה? כיוון שעדיין אנחנו מרבים בבחייה והאבלות. שסעודה מפסקת, אנחנו צריכים לזכור את האבלות של החורבן. אז זה נכון. בראש חודש אתה לא אומר תיקון חצות. למה? כי זה משום ערב, זה ראש חודש, זה נקרא מועד. ערב שבת אחרי חצות, אסור לבכות ולהתאבל. אבל תשעה באב, אדרבה, אתה מרבה במחייה. ואז הוא כותב אחר כך שבתשעה באב עצמו, הוא אומר, המנהג שלהם היה באיטליה, כך הוא כותב בסוף פרק נון, שבמנהג בית הכנסת שלהם באיטליה, שהיו משכימים לומר תיקון חצות בליל תשעה באב. מהפוך, היו קמים בהשכמה יותר מוקדם, ממררים יותר בבכי, ומבקשים יותר, הרי הגמרא אומרת בראש שנה ותחת עמוד ב', שתשעה באב הוא יותר קשה מכל הצומות כולם. כך אומרת הגמרא בראש שנה ותחת עמוד ב'. ושים מנח, דף חי, בית מקדש נחרב זה מת. מה אמר לו שמה? רבי בבא בן בוטה. מה אמר לו הורדוס אחרי שהוא... אתה כיבית אורו של העולם. עכשיו אתה תבנה את אורו של העולם.
בבא בתרא דף דלת עמוד א'. אז איך מאירים את אור של העולם? בית המקדש זה אורו של העולם. כשאנחנו נאיר, נאיר לשכינה, נאיר את הלבבות, נעורר את הלבבות שלנו, נתקן את המעשים שלנו, אז מה יהיה? אז אנחנו נרגיש הרבה הרבה יותר טוב. ונסיים היום בסייעתא דשמיא בדברי החתם סופר. תראו מה החתם סופר כותב, יש עוד הרבה דברים נפלאים, אבל מה נעשה? כל זמן שהלב חושק, הפנאי עושק. אז נסיים היום בדברי החתם סופר, בדרוש לזין באב, שנת תו קוף צדיטט. החתם סופר היה לו מנהג לדרוש בכל מיני זמנים בשנה, ביניהם זה היה כמו היום, יום זין באב. אנחנו כבר ליל שמיני עכשיו, אבל כל זין באב הוא ככה היה עושה. ומזה יצא ספר דרשות חתם סופר, יש שם המון דרשות ביום זין באב, שהוא היה דורש דברים שקשורים לענייני החורבן ולציפייה לגאולה ובית המקדש. ואז הוא אומר כך, הרי יש שאלה שהיא מפורסמת, שקדמית שכולנו שואלים אותה, למה דוד המלך אומר בתהילים, בונה ירושלים השם נתחי ישראל חנס? למה כתוב בונה ולא יבנה? ותמיד אנחנו מתרצים מזה, נעזור במשפטים, בדף כופחת, בונה, הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע בונה, אבל תשמעו מה חתם סופר כותב. אומר החתם סופר, כתוב במחילתא בפרשת יתרו, אומר המחילתא, כשאתם זוכים, אתם מונים לבניינו. וכשאי אתם זוכים, אתם מונים לחורבנו. אומרים רבותינו במחילתא, עזר בישמעאל כתב, חברו של רבי עקיבא, אומר המחילתא, כשאתם זוכים, אתם מונים לבניין בית אלוהינו. כשאתה כותב כתובה, כשאתה כותב שטר, כשאתה כותב איזו התחייבות למישהו, אתה כותב מכתב, אז אתה כותב היום, כך וכך שנים למניין בית מקדשנו. אומר המחילתא, כשאתם לא זוכים מה אתם מונים, כך וכך מניין שנים לחורבן הבית. זה באמת מסביר לנו למה יוסף אומץ אומר, הזכרנו מקודם שבסעודה מפסקת, מה נזכיר? את מניין השנים. כשאנחנו מתפללים בתפילת ערבית ומכבים את כל האורות בסוף הקינות, מה אומר השליח ציבור? אוי לי על חורבן את המקדש, אוי לי על צערו של משיח, אוי לי על גלות השכינה. אמר לי הרב קוק שהתפללתי אצלו בתשעה באב הראשון שהייתי בטבריה, אחר כך עשינו מניין לבד, אבל שנה ראשונה התפללתי אצלו, אמר לי תזכיר גם את כל השנית, כל השעות שאתה יודע, כמו תח ותת, כמו אינקוויזיציה הראשונה והשנייה, גירוש ספרד, כל השנים האלה, והשנה אנחנו צריכים להזכיר חרבות ברזל תשפד, שעדיין אנחנו נמצאים בה, בר מינן. אנחנו בתוך המספד, אנחנו בתוך החורבן, איזה שנה. אנחנו כבר 300 ו-10. נכנסנו עכשיו לעשירי. שי עולמות. 310 ימים מזמן תחילת המלחמה. כמה נהרגו? כמה הורים שקולים? כמה אבלות, כמה צער, כמה עקורים, כמה איסורים, כמה חולים, כמה בלי ידיים, בלי רגליים, וכן על זה הדרך. כל זה, זה חורבן. אומר המחילתא, אילו הייתם זוכים, אז בכל השטרות שלכם הייתם עונים, היום כך וכך שנים לבניין הבית. ועכשיו שלא זכיתם, אתם מונים לחורבנו. זה מסביר לנו עכשיו למה אומרים מניין שנים כך וכך. תחורה מה נפקה מן כמה שנים למניין החורבן? הרי כל דור שלא נמנם את המקדש בעמיו, כאילו נחרב בעמיו. אז יש לי בזה כמה דרכים לתרץ, אבל לפי המחיל הזה מיושב. אתה מונה מניין של שנים לחורבן, למה העניין המניין הזה? לא מצד עצם המספרק, אלא אתה אומר, אם לא היה חורבן, בעצם לפני כך וכך שנים, לא הייתי עכשיו נמצא פה, לא הייתי מונה למניין הבית. זאת אומרת, המספר שאני מונה לחורבן, זה בעצם תחליף למספר האמיתי שהיינו צריכים למנות. זה כמו שהיום אתה עושה חתונה, גיל 25 שנה שאתה נשוי, גיל הזהב, חתונת הזהב, ירח דבש. אתה מבין? זה המשל.
אבל החתם סופר אומר דבר אחר. לא, מה, אני אמרתי מה שאמרתי. בשיעורים אחרים אמרנו גם עוד דברים נפלאים בסייעתא דשמיא. אבל החתם סופר אומר דבר נפלא. אומר החתם סופר, הרי שיטת רש"י בראש השנה בדף למד, בעוד מקומות, שבניין הבית השלישי עתיד לרדת מלמעלה, ואני אהיה לה כאש. קדוש ברוך הוא הולך להריד לנו בית מקדש של אש. מי בונה אותו? ובמה יהיה נבנה? קדוש ברוך הוא בונה אותו, בונה ירושלים, אבל איך הוא נבנה? טוב, בורא עולם הבונה, אבל מה החומר? מה הלבנים של הבית השלישי? אומר החתם סופר, נקרא לכם את לשונו, זהו על ידי הבכייה והצער של אבלי ציון המתאבלים על חורבנו. מי שמתאבל בימים האלה ודומע ומבכה, לא מדלג את הקינות, אומר את הקינות בבכייה. יש אנשים שאין להם בכי, כל הפחות אומר, אשלה יעשה קול של בכי. יש אנשים אין להם בטבע בכלל דמעות, יש אנשים יחידים, אבל יש כאלה. אומר החתם סופר, ובכל שנה בזה שבני ישראל מתקבצים לבכות על חורבנו, אנחנו מתקבצים ביחד ביום תשעה באב, יושבים יחד על הארץ, מקוננים, מבקים במגילת איכה, יושבים ביחד, אתה רואה, הוא בוכה, אתה שומע את הקול שלו, גם אתה מתעורר להשתוקק להשם. ואמרתי לכם, השנה לא צריך לחפש רק מה היה לפני 1956 שנה, אלא חורבן השנה, מה קרה לנו? מה היה חורבן השנה? אנחנו בתוך החורבן. אומר החתם סופר, מי שמתקבץ לבכות על החורבן, הרי הם מוסיפים בבניינו. וכשיוגמר זה הבניין, ירד למטה הבית בנוי ומשוכלל. אני לפני החתם סופר הזה הסברנו למה הבניין השלישי יעמוד לעולם, כי שום בית לא בכית לפני כזה הרבה. אתה יודע מה זה ברור עולם לוקח את הדמעות שלנו במשך 2,000 שנה, ואיזה בניין הולך להיות. הבאנו כאן לפני כמה שנים ביום שעה באב דברי הרמה מפנו שאומר שעשרה בתי מקדש, נכון? עד דבו אל מקדש אל, אומר הרמה מפנו, מקדשה מקדש יוד, עשרה בתי מקדש. כל המשכנים שהיו בכל המקומות גם הם מחזרו, גם בית ראשון גם בית שני ואז בית שלישי הכל. והרמחל כותב שבית שלישי בכלל יהיה לו שער מהעולם הזה עד העולם העליון, ונראה את כל השמיים פתוחים. כך כותב הרמחל, כל אחד מעם ישראל יוכל לזכות לראות את זה. אומר החתם סופר, והנה אנו עוסקים בבניינו זה כשני אלפי שנה. וכמספר השנים שאנו מתאבלים על חורבנו, כך מספר השנים שהוא נבנה. כי ההספד והבכי על החורבן הוא עצמות הבניין. לכן מה כתוב? בונה ירושלים. מה זה בונה? כל יום הקדוש ברוך הוא בונה ירושלים. על ידי מה? על ידי נדחי ישראל לכנס, על ידי שעם ישראל, אומר החתם סופר, מתכנסים, מתקבצים ביחד לומר תיקון חצות, על ידי שכולנו מתקבצים ביחד לבכות ביום תשעה באב, על ידי זה בונה ירושלים השם, נדחי ישראל לכנס. רבותיי, עלה בידינו היום דבר נפלא מאוד, להתבונן מה זה מהות של האבלות על חורבן הבית, להבין מה זה נקרא ערב תשעה באב, להבין מה זה נקרא סעודה מפסקת, להבין מה זה לומר תיקון חצות הלילה, מחר, בצהריים, ליל תשעה באב, יום תשעה באב, שאנחנו כולנו מצפים ומבקשים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו להבין מה החיסרון שאין לנו את הבית, שאנחנו נזכה לחוש מה זה נקרא בית חיינו, ועל ידי זה נזכה לעזרת השם שיתקיים בנו, הראינו בבניינו, שמחנו בתיקונו, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן. בעזרת השם ביום תשעה באב אנחנו מצפים כולנו להיות בבניין ירושלים, אם לא נזכה להיות בבית מקדשנו עדיין.
אז בני נדר פה, בארבע, אם נרצה השם, נתחיל שיעור, עד רבע לשבע, בלי נדר. רבע לשבע, בעזרת השם, נתפלל תפילת ערבית, ותפילת מנחה, ובקרוב בעזרת השם, ומשם ניסע ברכבות לבית המקדש, בעזרת השם. רבי נחמן בן עקשיא.